אני רואה את ליאור ואני רואה את בועז בקצה הגבעה הענקית, אבל HM כנראה לא אופנוע משהו. איפה הוא? ה-HM לא מצליח לעלות כמו ה-DRZ וה-WR. יש לו משקפת, איפה הוא? נוסע מסביב. רגע, HM מתחיל. אני לא מצליח לטפס אליכם, אבל ה-DRZ יכול. ליאור, איזה אופנוע עלה ראשון? ה-DRZ. איפה? רגע? ואיפה ה-HM? ה-HM? לא יודע, אני צריך משקפת. בועז, אתה מוכר? יש הנקודה בו. אתה מוכר את ה-WR? ירדת מזה? יש שם נקודה אחת, אולי זה הוא שם, תבדוק.